מה יקרה אם נשים חתול ודוב באותו החדר? זה לא נשמע רעיון טוב, אין סיכוי שהם לא יריבו, כן? אז זהו, שהם יכולים להסתדר מעולה ביחד. מה? איך זה יכול להיות? אוקיי, אוקיי, אז נגיד שהכל הולך סבבה, אבל אז החתול אומר משהו כמו... איזה יפה יעץ בוורוד, בוא נצבע אותו בוורוד. והדוב מתעצבן ואומר לו... לא, מה קשור וורוד? בוא נצבע אותו בירוק. ואז הם רבים. וורוד! ירוק. וורוד! ירוק! וורוד! אתה צודק, יש מצב שהם יריבו. אבל אז אחד מהם עושה משהו מדהים. אוקיי, אז בוא נעצור את זה רגע. אני רוצה להתחיל, אנחנו נמשיך לראות את זה אחר כך. לא.